כשאני פוגש אנשים שהם סובלים מדיכאון או חרדות או כל מיני בעיות נפשיות, פיתחתי איזושהי מיומנות שתוך כמה דקות שאני מדבר איתם אני מלקט מהם דברים טובים. כלומר, כן, דבר איתי, והוא מתחיל לדבר, ואחרי 5 דקות אני מאבחן אצלו כל מיני דברים טובים באישיות שלו, בשיחה שלו, ויודע לאמור להם, אחרי 5 דקות של שיחה. כשהוא מדבר, אני נותן לו לדבר, ואני אומר לו, בוא תספר לי משהו טוב על עצמך. אני אומר, אתה יודע, רגיל, קם בבוקר, הולך לעבודה, 5 ילדים, משכנתה, כלום, שום דבר מיוחד. ואני מתחיל להגיד לו, אחרי 5 דקות שהכרתי אותו, שמת לב שיש בך, למשל, אתה בחור חרוץ? היה אצלי בן אדם ש... לא משנה, תיקן לי משהו בבית. הוא הגיע ב9 בבוקר, עבד עד 6 בערב, בלי הפסקה, כמו חמור. אני התעייפתי מלראות אותו. כלומר, בן אדם, אתה עובד, ובמלוא המרץ, ועשה עבודה של 3 פועלים. הוא אמר לי, הרב, אפשר 5 דקות איתך. הוא התחיל לספר לי את הקשיים שלו ואת הצרות שלו. אמרתי לו, תשמע, אני לא מכיר אותך, בן אדם. אבל אתה ממש אדם מדהים. תשמע, אתה באמת עובד, אתה נאמן. וכל פעם הוא בא אומר לי, תשמע, הרב, את זה אני לא יכול לתקן, כי יש פה בעיה. אתה ישר להפליא, אתה זריז להפליא, אתה מוסר נפש על המשפחה שלך, כי אתה באמת דואג למשפחה שלך להביא להם אוכל הביתה. אני ראיתי את זה ביום אחד שפגשתי אותך. אתה חי בתוכך 50 שנה, או בן 55, ולא ראית שום דבר טוב בעצמך. אתם מבינים מה שאני אומר? כלומר, אם אתה מסתכל במראה ולא מבין מה יש לאשתך לאהוב בך, למה שהיא תמצא את זה? וכן לצד השני. זה אחת הנקודות, יש הרצאות שאני אומר, הרצאות שהן נעימות, חלקות, עוברות וכל בסדר. יש הרצאות שהן אסור לשכוח אותן לעולם. אוקיי? אז אני רוצה עכשיו לתת לכם כמה רעיונות קטנטנים, בכל אחד ואחד, במה אני מיוחד. אני אגיד לכם את האמת, הדברים האלה קופצים לי בתור בן אדם. גם בי יש קנאה, כלומר, אני נראה אדם זקן, אני גם מרצה כביכול. לפעמים זה נשמע שאני אומר לכם, רבותיי, אל תקנו ואל תזה ואל תזה. אני מדבר גם לעצמי, יש בי את כל הפגמים שאמרתי בפניכם. ואני זוכר את עצמי כשחבר שלי מוציא ספר, ועד היום זה קורה לי. לצערי הרב, אני מוציא ספרים, אבל בקצב לא כשהייתי רוצה, לא שאני כן יכול מבחינת עצמי, אבל אין לי זמן. אני טרוד כל כך בצורכי ציבור, אנשים, בכל הפוגשים ורוצים ועוד, והרצאות ופה ושם. אני לא יכול הרבה, ופתאום אני רואה את חבר שלי מוציא עוד ספר, ועוד ספר, ועוד ספר. והוא כמובן בא להגיש לי, כי אני אוהב אותו והוא אוהב אותי. ואני מסתכל על הספר ואני רואה מה הוא הספיק לעשות ב5 חודשים האחרונים, ומה אני הספקתי לעשות ב5 חודשים האחרונים. וקופצת בלבי הרגשה של... קנאת סופרים את הרבה חוכמה, אבל היא כואבת. לא חשבת על זה, נכון? גם אני לא חשבתי על זה. קנאת סופרים את הרבה חוכמה, כן, אבל היא מאוד כואבת. אני לא יודע אם זה כדאי, לא כדאי. לא צריך לקנות. אני רוצה להתקדם, אני לא צריך להתקדם דרך החבר שלי. אני מספר לכם סיפורים מהחיים שלי.